הגיע אלינו זוג כבדי ראייה עם כלב נחייה יפהפה. הם היו בלידה, מאחר ולא שכיח לראות כלבים מסתובבים בתוך חדר לידה, וגם הם לא יכולים להיות נוכחים בפרוצדורות כירורגיות, הכנסנו אותם לחדר צדדי שהרגענו די מהר. בני הזוג ילדו כרגיל. אחרי הלידה בני הזוג הראו, לקחו את הכלב והראו אותו, הראו את התינוק שנולד. מאוד מרגש היה לראות את זה. בעצם ארבעתם הצטלמו ביחד אחרי הלידה, ובאמת מקרה יוצא דופן ומרגש. כמובן שאחרי הלידה היה צורך לעשות סטריליזציה של החדר לפי הוראות שקיבלנו מומחה למחלות זיהומיות בבית חולים. מקרה באמת ראוי לציון, לא נתקלתי בו עד עכשיו ביותר מ-20 שנה של עבודה. היה מאוד מרגש לראות.